שלום, קוראים לי הדס ואני פיזיותרפיסטית במאוחדת אשדוד. לכבוד יום הפיזיותרפיה הבינלאומי, הגיע הזמן לשפוך קצת אור בנושא כאבי גב תחתון. אז לפני שנתחיל, כדאי שתדעו שתרופות אנטי-דלקתיות או מנוחה הם לא בהכרח הפתרון הכי יעיל עבורכם. בכל מקרה, כדאי שתתייעצו עם הפיזיותרפיסט שלכם. בינתיים, קבלו 5 תרגילים שאפשר לבצע בכל זמן ובכל מקום. בעמידת 6 נשים לב ששורש כף היד מתחת לכתף והברך מתחת לירך. התרגיל הבא הוא חתול ופרה. בשאיפה אנחנו מקערים את הגב, מביטים למעלה, ובהוצאת האוויר בנשיפה מקמרים את הגב ומביטים אל הבטן. ניתן לחזור על התרגיל מספר פעמים כאשר הדגש הוא על תנועתיות של עמוד השדרה. בתרגיל הזה נשלח יד אחת קדימה ורגל נגדית לאחור. אפשר להחזיק בצורה סטטית למשך 3 נשימות, ואפשר גם לבצע את התרגיל בתנועתיות ולהחליף כל פעם בין הצדדים כאשר יש לי יציבות בתרגיל. גם עליו ניתן לחזור מספר פעמים. בתרגיל הבא אנחנו נבצע הרמות אגן. נשכב על הגב, נשים לב שרוחב הרגליים כרוחב האגן, ובאיטיות, תוך כדי נשימות, נרים את האגן הכי גבוה שניתן ולאט לאט נוריד בחזרה אל המזרן. בתרגיל הבא נשלב אצבעות מסביב לירך, נשלח את הרגל לתקרה ונכופף וניישר את הברך בקצב שלנו באיטיות. ננסה ליישר את הברך ככל הניתן ונרגיש מתיחה קלה מאחורי הירך בשרירי ההמסטרינג. ניתן לבסוף להישאר למתיחה למספר נשימות. ובתרגיל האחרון פשוט נחבק את הברכיים אלינו אל הבטן. אפשר גם פה להישאר לכמה נשימות. אפשר גם קצת לנוע מצד לצד ולעשות מעין עיסוי רוחבי לגב התחתון.